אני אוהב לבוס, ברוך השם. אורנה, התעברתי על ראשון ביץ'. אפשר להעיר משהו קטן? אני חושב שיכול מאוד להתאים לך בזום. רוצה וטוב, אורנה. הגיע הזמן לתת לך שדרוג. בני, תודה ממש. יש לך איזו חצאית יפה? הזמנתי לנו סושי. עוד הבטחתי לאופר להגיע מוקדם היום. בעלך יודע? מה יודע? שאשתו תותחית שתגיע רחוק. בני, תדליק את האור. תגידי, אורנה, אי אפשר לצחוק איתך? אני רוצה אותך איתי. בן, אנחנו נוכל לדבר על זה מחר, פשוט 10:30 בלילה נגמורה. מה, אין לו חיים? אלי, טוב. אורנה. אז קורה שעושים טעות. שבח יפה. אני לא בן, אני לא יכול. אני מפחיד אותך. אנחנו עושים משהו לא בסדר? זה פשע שאנחנו נהנים מהעבודה? די. למה לא דיברת? עובדת קשה. מפרנסת אותך ואותי ואת הילדים שלנו. אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו מתארגנים, כי לא תהיה מקדמה, אני לא הלכת לשם.